אם כן, המידברן 2014, שימו לב איזה יופי, יש עוד תקן פה אי מיני גדולה מאוד, מיני מיני האיש הבוער שאותו היום הולכים יום אחד לסוף אותו, הוא בגובה של 20 מטר. הגנק. תראו, אפשר לעלות למעלה ולהסתכל מלמעלה על המדבר. זה יופי זה. אין, המדברן הזה ממש ממש ממש. הנה, שם אנשים מנגנים למעלה בצה אדום, ושם יש עוד אנשים שמנגנים בהופעה חיה. קיצר, ממש ממש מדהים פה. אני שמח ש... חלק מהמידברן הראשון, ישראל.